מה קורה אנשים, כאן אריאל טלקר, והיום אנחנו הולכים לשחק בכתום או לא. לפני שמתחילים, בבקשה תעשו לייק, רשמו לערוץ ואפילו את כפתור הפעמון כדי להיות מותקם בכל סרטון גיימינג שאני מעלה. אז בלי יותר מדי פטפוטים, בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז זה השלב הראשון במשחק. אז אריזות פלסטיק מפרידים לפח הכתום. למשל נוזל ריצה. נייר וקרטון דק מפרידים לפח הכחול, למשל עיתונים. פתחים. מעולה. רואים כאן את מד האש למטה? ככל שתענו מהר יותר, מד יתמלא ותצברו יותר נכון. מצוין. הופ, יש לי אחלה. שזה פתחים. הופה, ענק. מדהים, יפה יפה. קרטוני משקיע לפח הכתום. בואנה אתם טובים, פגז. כן. מושלם, טובת העוף על עצמך, פצצת. אוללה, טובת העוף על עצמך. כן. יפה, אלופים. כן. בול. כן. מדהים, טובת העוף על עצמך. איזה מי פצצה. ענק. כן. לא. טוב. כן. לא. שזה כן. בול. לא. כל הכבוד. לא. בול. לא. יופי. כן. פתחים. לא. פתחים. אוללה. אימא לפצצה. שזה תותח. מצוין. הופה. הופ. כן. כן. קחו את זה. מברוק. נשמה. אש עליך. לא. סחטן עליך. הו הו. מקווה שאתם יודעים לבריאים גם בחורף. מוכנים? זה מתחיל. הנה, זה השלב השני של הבחור. בול. לא. שזה תותחים. לא. יפה יפה. לא. מגניב. לא. טובת העוף על עצמך. לא. גאונים. לא. פגז. לא. הופה. לא. כן. בול. לא. מצוין. לא. יפה יפה. לא. יופי. לא. לא. פצצה. לא. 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 טובת העוף על עצמך. כן. מברוק. נשאר. לא. לא. יפה יפה. לא. לא. אתם טובים. כן. לא. פצצה. פתחים. לא. כן. גאונים. לא. מגניב. בול. כן. שזה תותחים. הנה הגיעה מכת חושך. מחזיק לכם אצבעות. אוקיי. בואו נראה עד כמה אתם מבינים. טוב, אז זה השלב השלישי. זכוכית מפרידים לפח הסגול. שזה תותחים. ענק. כן. איבא לפצצה. מושלם. כל הכבוד. לא. אוללה. איבא לפצצה. בול. פצצה. בול. נייס. הופ, יש לי מה, פצצת. יופי, גאונים. מגניב, נייס. טוב, כל הכבוד. לא, כן. אחלה. ביבה לפצצת, כל הכבוד. לא. הופה. אוי. קרוב. בול. טובת העוף על עצמך, פתחים. אשלם. יופי. כן. הופה. לא. יופי. לא. מושלם. לא. מברוק. נשק פתחים. כן. יפה יפה. לא. פיצוץ. כן. אוללה. לא. מעולה. כן. מושלם. לא. בול. לא. מעולה. לא. מלח מים מלח. לא. מצוין. לא. אוי. אליפות. מברוק, כל הכבוד. או, זה מהיר. שמתם לב שזה מהיר? מדהים. כן. ככל שהנקודות גבוהות יותר, ככה... מלח מים מושלם. זה מהיר יותר. מדהים. זה קשה. יפה, יפה. חייב להיות כאן. וואלה, עלתה לי עוד נשמה. ראיתם שעלתה לי עוד נשמה? טוב. בול. יפה, יפה. כן, כן, עלתה לי עוד נשמה. אשכרה. בול. באמת. בגדים מפרידים במוקד. איזה יופי. מלח מים. מלח מים. זה ממש מהיר. בואנה אתם טוב. הופה. פזץ. טוב. עובד מאוד להגיע למטיים. עפות. לא הגיע למטיים. אז כאן אנחנו נסיים. מלח מים. בואנה הם טובים. בואנה הם טובים. זה שני משחקים. ענק. בואנה אתם טוב. אליפות. הופה. אלופים. נסו שוב. יואו. מי
נגמר. וואי. מייללים, עשיתם תוצאה. כאן זו טבלת המובילים. תקצו עליי. טוב, אז מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אם כן נהנתם מהסרטון, נא להשאיר בלייק, שזה מאוד עוזר, להירשם לערוץ ולהפעיל את כפתור הפעמון כדי להיות מותקן בכל סרטון שאני מעלה, ויאללה ביי.